אני נמצא כאן בדוכן של חברת בי הד קייס, והם מציגים את המוצר The Original Battle Opener Phone Case. כמו שאתם רואים, יכולים לדמיין לעצמכם, זה אחד המוצרים הטכנולוגיים ביותר שהוצגו בתערוכת CS 2012. ויש כאן זוג בחורות מאוד נחמדות שהולכות להדגים לנו את המוצר. אגב, המחיר הוא $20. או כתוב שיש שתי בחורות, או הנה הצלחנו, אחלה. זהו, $20, לחיים.